שחוקרי להב 433 גילו מי עומד מאחורי פרופילים ברשת שבאמצעותם בוצעו לכאורה עבירות פדופיליה, הם נדמו. החקירה העלתה שמדובר בדוקטור עידן ברק מגני תקווה, רופא מתמחה בקופת חולים, בן 37, שביצע לכאורה עבירות מין בקטינים ברשת. אחרי פנייה של קטין למוקד 105, עשינו מספר רב של פעולות על מנת לאתר את החשוד, למרות כל האנונימיות שהוא דרש מעצמו על מנת שיהיה קשה להגיע אליו. דוקטור ברק חשוד כי יצר קשר עם קטינים ברשת, ניהל איתם שיחות וידאו בעלות אופי מיני, וגרם להם לבצע מעשים מגונים בעצמם. במהלך החיפוש נתפסו הרבה ראיות שמחזקים לנו את החשדות כנגד החשוד. במשטרה חושדים כי סרטונים שנמצאו במחשב האישי שלו הם של קטינים נוספים שפגע בהם. דוקטור ברק הכחיש את החשדות לפני החוקרים. הייתי בצ'אט במסגרת משחק תפקידים. בתחילה לא ידעתי שמדובר בקטין. כשהבנתי שמדובר בנער, עצרתי. כשהוא זיהה או חשד שמדובר במי שהוא מתחת לגיל 16, הוא עצר את המעשים. אמת, אולי מדובר בסטייה מינית, אולם חד משמעית לא מדובר בעבירה פלילית. היום קיבל בית המשפט המחוזי מרכז את עמדת המשטרה כי ניתן לפרסם את שמו, וקבע כי האינטרס הציבורי גובר על הפגיעה בו, בין היתר בשל המאמצים לאתר נפגעים נוספים. מדובר במישהו נורמטיבי ללא עבר פלילי, לא נחקר מעולם במשטרה על כל עבירה שהיא. מדובר ברופא, שכן אם היה לו כל הרשעה פלילית, לא היה מקבל רישיון. מעצרו של דוקטור ברק בוצע על ידי היחידה החדשה בלהב 433 למאבק בעבירות ברשת, 105, שהצליחה לאתר באחרונה שורה של עברייני מין שהסתתרו מאחורי פרופילים פיקטיביים. כעת, לאחר פרסום שמו, מצפים בלהב 433 כי יבואו מתלוננים נוספים.